אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הספר שלנו עבר כברת דרך ארוכה מאוד בעשור האחרון והוכיח כי בשדה החינוך אין שום דבר בלתי אפשרי. עסקנו בהיבטים רבים ומגוונים, בהיבט הקהילתי, היזמי, קשרים בין גופים וארגונים חברתיים, עסקיים בארץ ובחול, הישגים, ערכים. לנגד עינינו עמד חזון בית הספר, חותם של הצלחה, חותם לנצח ישראל, ראשי תיבות, חברה, תקשורת, מוזיקה, חינוך חברתי, תקשורת בין אישית ומדיה, ומוזיקה שמהווה גשר בין עמים, בין תרבויות, בין בני אדם. אנחנו עושים ניסויים עם מדענים כדי לאשר את עולם הידע שלנו. הם באים ממפעל BTG, ביוטכנולוגיה. בית ספר שלנו מאמין מאוד במתן מענים לנטיות הפרט. כאשר הפרט אצלנו ההורה, המורה והתלמיד. ולכן בית המדרש היוצר הזה הייתה הזדמנות מופלאה לתן מענה להיבט הזה. מחד ומאידך גם לחבב את לימודי התורה והיהדות בכלל דרך האומנויות השונים. חנות המצוות שלנו מהווה מקום אטרקטיבי לילדים. המקום מכיל כמעט כל דבר שתלמיד עשוי להזדקק לו. בית הספר להורים גם הוכיח שבית הספר חושב גם על ההורים ולא רק על התלמידים, שזה לא פחות חשוב, כי מבית הספר הם מגיעים הביתה. אנחנו מרגישים חלק מבית הספר, אנחנו בעצם משפחה אחת. הקשר פה הוא יומיומי, ותמיד הדלת פתוחה, ותמיד אפשר להיכנס ולשאול ולהתעניין. תמיד. אתן פשוט מרגישות שותפות מלאות של בית הספר. ההצלחה פה היא של כולם. כל הצוות זה פשוט תענוג, תענוג, תענוג. כמה חייבים תענוג. שלא, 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 הכל. כי ממך הכל, כי ממך הכל, הכל. שלו, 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 הכל יהיו מיד לך נתנו, אוי נתנו לך. יש עבודה רבה לפנינו ואנחנו בטוחים שיחד נמשיך לעמוד באתגרים ובעזרת השם גם להצליח.